יש פרויקט חדש באילת, שאני רוצה לדבר עליו עכשיו, ובחודשים האחרונים מתחת לרדאר. מה זאת אומרת? תקופת הרצה. הוא נקרא אילת 42, על אותו רעיון של דירות אירוח, רק הפעם אנחנו מצרפים את המילה יוקרה. דירות יוקרה. פרסטיז'. כן, ממש, תראו, יש כאן 9 בניינים, 3 בכל צד, מעין חטא כזאת, אוקיי? עכשיו, כל הבניינים משקיפים לתוך בריכה, בריכת מבוגרים וגם בריכת ילדים, גם כאן שירות מלונאי מלא, כולל... אבל זה לא מלון? זה לא מלון. שאתה אומר. מקימים ליד מלון. כיום, אילת 42, אלה דירות נופש, דירות יוקרתיות, זאת אומרת, חשבו שם על העיצוב, הכל מרועט, הסלון מרווח, מרועט, הכל חדש, מרפסת, מרועטת. מה גודל הדירות, אם אתה יכול להגיד? בין 50 ל-80 מטרים. נחמד. מתאימים אותם למשפחה. עכשיו אנחנו מדברים על זוג פלוס 2 ילדים, פחות מ1,000 שקלים. ללילה. ללילה.